היי חברים, כאן מר שיבולת, אני נמצא פה עם דידקשן, ואנחנו רוצים עכשיו לעשות סוג של אתגר. הם רוצים לראות מי הגיימר היותר טוב, אני או אסיף. זה לא שאלה אפילו, שאני הולך לנצח אותך. אני יודע, זה לא שאלה, אני הולך לנצח אותך, אני אקרא אותך. ביי ביי. הוא הלך למעלה, אני הולך החוצה, אני הולך החוצה! טוב, אז אסיף עלה למעלה, אני חייב מהר מהר למצוא משימה. טוב חברים יקרים, בוא נפתח כאן, יש פה עוד קומה נוספת. הנה המשימה שלנו סוף סוף. עשית את זה כמה שיותר מהר, לפני ששיבולת גם יעשה את זה פשוט יותר מהר ממני. אתה מנצח אותו, גם הרבה יותר טוב ממנו. אני חושב שזאת משימה, אני לא בטוח. זה נראה כמו... כמו בצל? אני לא יכול שאסיף ינצח, אני לא יכול, אני גיימר יותר טוב ממנו. אני לא בטוח. טוב, אני אקח ביס אחד, אני בטוח שאסיף לא ייקח שום דבר, ואז אני אנצח אותו במשימה, זה הטקטיקה לפי דעתי. איך אוכלים את זה, בשכבות או כמו תפוח פשוט? מסלטלי, מאוד מצוין, מדהים. נראה שיש פה עדיין את הבצל. נשים פה איזה ביס קטן כזה, אחר כך גם אסיף יצטרך, אני מרגיש עם זה מספיק טוב. בואו נראה. טעים. אוי, איזה תענוג, אוי, איזה טעים זה היה. אני עכשיו מצפה שאסיף גם ישים איזה ביס עסיסי כזה, יטעם את כל היופי הזה, ונמשיך למשימות הבאות אחר כך. אני הולך לנצח פה. טוב, הצלחתי לסיים את המשימה ממש ממש מהר, ואני אעשה פה איזה הפתעה קטנה לשי, אז שי, אם אתה רואה את זה, שיהיה לך בהצלחה. אוי, איזה קטע, מר שיבולת, מה אתה עושה פה? אוי, איזה קטע, דידקשן אסיף, מה אתה עושה פה? מה אנחנו עושים פה? אני לא יודע, אני לא יודע איפה המשימות, איפה הם. אנחנו הולכים לפה, את האמת שראיתי את הדבר הזה, זה היה די מעניין. יש לי גם שיער, יש לי זקן, לאסיף אין זקן, הבחור ילד קטן, אין לו, יש לו זפזיפים כאלה. אני יכול לשים על הזקן, הוא לא יודע את זה. טוב, אז חברים יקרים, אנחנו עוברים למשימה הבאה שלנו, וזה איפשהו כאן בבית, קערות, חרוזים, כל מיני צבעים, אז בואו ננסה להבין בדיוק מה קורה כאן. אז את האמת, בואו ניקח, סתכלו. סתכלו, אני עושה ככה, שם את זה על הזקן שלי, וזה לא כואב. בואו נעשה קצת אוזניים גם. אוזניים זה גם טוב. איי, איי. אה! אוקיי. אה! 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 עוד שתיים. אוהה. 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 אל תנסו את זה בבית. לא, זה לא עובד. וואו, אוזניים כאבו. אני סיימתי את זה. אני סיימתי את זה, אסיף. אין לך יותר. אין לך יותר לעשות. אתה צריך רק להשוות אותי. טוב, סוף סוף הצלחתי לסיים את זה, שימו לב, תראו, תראו, תראו. שעה וחצי, שעתיים של עבודת נמלים, ונעבור למשימה הבאה שלנו. יאללה, משימה הבאה. הפלפלים הם מרמת החריפות הכי קטנה, שזה הצהוב עד הירוק. הירוק הזה, אתה מת. אני חושב שאתה תגיע בערך, אולי עד האדום, אולי קצת פחות. נעשה לנו גם לחיים? אפשר גם לעשות שנאכיל לך את השני אם אתה רוצה. בוא, בשביל האווירת המאחר הזה אני אצלח אותך. בוא נתחיל לחיים. שלך בהצלחה. נורא. וואו. זה פחות חריף. אוי! נורא, נורא, נורא. אני... רע לי מאוד. צמרמורת. אני הדרקון, אחי. עברנו את זה? נעשית אחד מהר ש... ש... מהר. כן, שלא נרגיש, יאללה, לחיים, לחיים, רגע, אפה. נורא, נורא, נורא. אני חייב מצליח אותך, אבל אתה בהצלחה. מה זה, פלפל חום? וזה פתאום בא לך עוד טעמים של חריפות מעוד כיוונים, אתה מבין? אוי ובוי, אוי ובוי, טוב. רגע, אנחנו בסוף. כפה לך, תפרוש שאני אנצח. תראה איך אתה אומר איך אני סובב בשביל לנצח. שמע. אני עומד בזה. שמע, אסיף. בוא נעשה את האחרון, נו. אסיף, אם יהיה פה תיקו, אנחנו רוצים לתת לקהל להחליט, נכון? כן. בוא נעמוד בזה, אחי, בוא נעמוד בזה, בוא נעמוד בזה. זה הקהל, יחי, יחי. מי רבה?
וואי. אין לרגע? נגמר, נגמר לי הזה. שנינו עמדנו באתגר, אבל יכול להיות מנצח אחד. תכתבו לנו בתגובות למטה, מי לפי דעתכם ניצח בכל האתגרים. איזה אתגר אתם הייתם עושים יותר טוב? יאללה. מה אתה עושה? אני לא מאמין לך. ביי ביי.